ברוכים הבאים להדרכה בווידאו 098 COIL. בפרק זה נלמד על דפדפן הפיירפוקס. נלמד כיצד לשדרג את הדפדפן המוכר, אינטרנט אקספלורר, בדפדפן מתקדם הנקרא פיירפוקס. אם אתם לא יודעים מהו דפדפן, אז אני אסביר. דפדפן הוא הכלי שלנו לגלוש ברשת האינטרנט באתרים שאנחנו הכי אוהבים. חדשות, בידור, כלכלה ועוד. אז למה להחליף דפדפן? דפדפן אינטרנט אקספלורר הוא דפדפן פשוט, שבמקרים רבים הופך את הגלישה למסורבלת מאוד. עם דפדפן פיירפוקס תגלו עולם חדש בגלישה באינטרנט. אוהבים אתר? תשמרו אותו בקיצור מהיר. רוצים לפתוח כמה חלונות בו זמנית? אין בעיה, תפתחו. אבל הכל בחלון אחד, מבלי לטבוע בים של חלונות. נשמע לכם מסובך? ממש לא. בואו נעשה את הכל ובשלושה שלבים פשוטים. נוריד, נתקין, נפיל. אין יותר פשוט מזה. שלב הראשון, על מנת להוריד את דפדפן הפיירפוקס, אנו צריכים להיכנס לאתר הבית של פיירפוקס. על מנת להיכנס לאתר, נקיש את הכתובת הבאה www.mozilla.com ובסיום נלחץ Enter. לאחר שהאתר הבית של פיירפוקס עלה, נוכל לראות קישור מיידי להורדה. הפעם נלחץ על הקישור. לאחר שלחצנו על הקישור, יעלה חלון ההורדה. נלחץ על הפעלה ישירה של קובץ ההתקנה. נמתין מספר שניות עד לסיום ההורדה. ועכשיו נלחץ על כפתור ההפעלה. לאחר שלחצנו על כפתור ההפעלה, יעלה תפריט ההתקנה. אין לנו מה להגדיר, פשוט לעקוב אחר ההוראות. נלחץ על Next, נאשר את ההסכם, ושוב פעם נלחץ על Next. שוב פעם נלחץ על Next, ו-Next. כרגע יתבצע תהליך ההתקנה. לאחר שההתקנה הסתיימה, נלחץ על כפתור הפיניש על מנת להפעיל את דפדפן הפיירפוקס. ברוכים הבאים לעולם הפיירפוקס, הדפדפן הטוב בעולם.